We are in Amcha Ashkelon, and this is our treatment center. We use this facility to accept all the children that are waiting to get treated. We have 250 children treated here in the center. We have many children that are waiting here on a waiting list, more than 100 children here, and we're doing our best to accept them here with our great staff, but so many children waiting and that have suffered from such a traumatic events, and we do our best here to give them our professional care. October 7th was a still very traumatic event, and also the war with Iran afterwards. And children here, not only that they suffered for the last 20 years from the missile from Gaza, October 7th was a completely different thing. ב-20 שנים האחרונות בהמון ילדים, בני נוער, מבוגרים, בכלל המון מטופלים, אבל 7 באוקטובר טרף את הקלפים, כלומר הגיעו הרבה יותר מטופלים, ילדים עם טראומות מאוד מורכבות וקשות, מתבגרים, הורים. אני יכולה להגיד שילדים שראו את ההורים שלהם נרצחים מול העיניים, שהגיעו גם אלינו, הילדים האלה. או נכדים של סבא שפתאום ככה נעלם, אני טיפלתי בהם, אז אני יכולה קצת לספר, שנעלם ולא ידעו איפה הוא נמצא, ולימים ככה מצאו שהוא נרצח. והילדים האלה הם בני 5, 7, ולא נתפס שפתאום סבא נעלם ולא ברור איפה הוא, ואיך אפשר בכלל להסביר טראומה שכזאת. אז חלק מהטיפול זה באמת לאבד ולדבר על הדברים ולנסות לייצר איזשהו רצף בתוך האירועים הבלתי נתפסים האלה, ולמצוא איזשהם משאבים וכוחות כדי שאפשר יהיה להחזיק את זה. הטיפול כאן גם יש בו ערך, כי בעצם מה שאנחנו מנסים לעשות זה שזה לא, שהאדוות של זה, כלומר, לא ילכו אולי לדורות הבאים בעוצמות כאלה. כלומר, אם נטפל עכשיו בילדים האלה, אז בעתיד, באמת, אולי כמבוגרים, הם לא יעבירו אולי את הטראומות האלה לדורות הבאים. כי יש פה טראומה מאוד קשה. והטיפול המוקדם והמהיר הוא קריטי. We have the professional means to help those children. And there are many children waiting for the support. And we need your support to help them. And with your generosity, we can have many more children to receive this therapy and support that we need. אני חושבת שידענו גם בעבר מקומות מאוד קשים, והנפש האנושית יודעת להתרפא, ואני אופטימית. אני חושבת שבסוף יהיה טוב. ואם לא נהיה אופטימיים ולא נחזיק את התקווה,